אז בואו נתחיל ככה. בצומח יש לנו צינורות. סך הכל הצינורות האלו, הצינורות האלו מוליכים שני דברים. הם צריכים להוליך את החומרים שמגיעים מן השורש, וכולנו יודעים שאנחנו מובילים חומרים מהשורש, אנחנו צריכים להביא אותם למקום שלהם. רגע. צריך להביא אותם למקום שלהם, כלומר מן השורש, צריך להביא אותם אל העלים, אז יש להם מסע מאוד מאוד גדול לחומרים. המסע הזה של החומרים מתחיל בשורש, ויש משהו שמניע אותו. אנחנו רוצים לדעת מי זה שמניע. בשביל זה אנחנו נסתכל על שני מיני צינורות. יש לנו צינור אחד שבא מן השורש, שהוא מעביר את המלחים ואת המים, וצינור שני שמוליך את הסוכר או תוצרי הפוטוסינתזה. אז בואו תסתכלו רק רגע, יש לנו כיוון זרימה. שימו לב, הכיוון זרימה הוא מאוד מאוד מעניין. בצינור השמאלי, האם אתם מצליחים להגיד מהו כיוון הזרימה? אלונה, מהו כיוון הזרימה בצינור השמאלי? ראה אותו? בואו נראה עוד הפעם. אלונה? אלונה, תתאי? כן, זה טיפה נתקע לי. אוקיי, אז בוא תגידי לי, האם את מצליחה לזהות מהו כיוון הזרימה בצינור השמאלי? בוא נראה, אני אפיל את הסרטון עוד הפעם, בעצם אני לא יכול עכשיו, אז רק רגע, הנה אני אפיל אותו. But this is science, and so we like to have special terms. אוקיי, מאיזה כיוון הוא? למעלה, לא. מלמטה למעלה. אוקיי? אוקיי, אריאל. אז הצינור השמאלי זה מלמטה למעלה. And movement of glucose and amino acids. ובצינור הימני. But this is science. And so we like to have special... מה כיוון תנועה בצינור הימני, אריאל? גם מלמטה למעלה. תשים לב, תדייק יותר, תסתכל טוב טוב. But this is science. And so we like to have special terms to describe these processes. מה אתה רואה בצינור הימני? זה קצת קטוע, אז לא רואים ממש, אבל נראה לי שהשחור זז למעלה והלבן זז למטה. נכון, יש פה תנועה לשני הכיוונים, זאת אומרת, זה מאוד מוזר. אנחנו רגילים לראות צינורות, כמו הצינורות שבצד ימין, שבצד ימין זה הגיוני מאוד, יש לנו צינורות שאנחנו נוסעים מכיוון אחד, בעוד שבצינור השני יש לנו צינור שמוביל חלק מהחומרים מלמעלה למטה, וחלק מהחומרים מלמטה למעלה. וזה נורא מוזר. אז קודם כל נראה בעצם למעלה ולמטה, ומי עם הצינורות האלו. נסתכל עוד פעם מתחילת הסרטון, כדי לראות את הדברים. We can't just say movement of water and minerals and movement of glucose and amino acids, but this is science. And so we like to have special terms to describe these processes. אוקיי, אז יש לנו עכשיו כניסה למערכות שמתראות את מה שקורה. חלק בא מן השורשים וחלק בא מן העלים. מה שבא מן השורשים זה מים ומלחים. מה שבא מן העלים זה תוצרי פוטוסינתזה וחומצות אמיניות. בואו נראה. In this three-part video, we are going to look at the transport systems in plants for moving food, water and minerals around. רגע, רגע. הרי אמרנו של הצמח אין לב. אז איך הדברים האלו יכולים בעצם להתרחש? איך יכול להיות שגם צינורות שמוליכים נוזלים מלמעלה למטה וגם מלמעלה למטה יכולים להוליך חומרים? אז בואו תכתבו לי פה בצ'אט. מה לדעתכם הכוח שמניע את הנוזלים בצינורות הצמח? הרי אמרנו שאין לב. אנחנו רוצים לשמוע מה אתם חושבים, יכולים לראות לי בפרטי או בכללי, מה שנוח לכם. אני מחכה לתשובות שלכם. שני כתבה את הדברים במדויק, ואתה הוספת עוד דברים על הדברים ששני, שהם יפהפיים, מצוין, יופי. טוב, אז באמת יש לנו כמה כוחות שהם מניעים, שפו שני ואריאל. אלונה, תכתיבי משהו קטן שנוכל להתייחס גם כן.
טוב. אז מכיוון שאנחנו לא רואים, גם שאני נעלמה. טוב. אז מה שיש לנו פה זה כוח שמוביל, ויש לנו כמה כוחות שמובילים אותו, ואנחנו נראה את הכוחות האלו. מה זה אוסמוזה? זה תהליך שבו אנחנו מריצים מולקולות של מים. המולקולות של מים הן עוברות לפי גודל של החלקים שיש בתוך התאים. לכל תא יש לנו חורים, והחורים האלו מותאמים לפי החומר. מים עוברים באוסמוזה מתוך השורשים אל העלים. והדבר השני זה דיפוזיה, כמו שכתבה שני גם כן. דיפוזיה זה מפל על פי ריכוזים. יש לנו ריכוזים שונים של חומרים. אז בואו נרשום את הדברים שאתם אמרתם. שלום לליה ולנויה, ברוכות הבאות. יופי, מצוין. אנחנו דנים בהובלה של חומרים בצומח. אז ראינו שיש לנו כמה דברים שכדאי לנו, שכדאי לנו להתייחס אליהם. אחד, זה שיש צינורות שמניעים את החומרים שלנו מלמעלה למטה, שזה כיוון אחד. והכיוון השני, שראינו שיש צינורות שמניעים גם מלמטה למעלה וגם מלמעלה למטה, זאת אומרת שני הכיוונים בו זמנית, שזה היה מפליא, והיום אנחנו עכשיו מדברים על הכוחות שלהם. ובואו נוסיף לרגע את הכוחות שאנחנו כתבנו. אז כתבנו את זה בשיעור שעבר, היכן הלב של הצמח? אז התשובה היא, לצמח אין לב. דרך אגב, המצגת הזאת משותפת איתכם, יחד בקורס, כמו שהראיתי לכם אתמול, ואנחנו לא צריכים להעתיק, אבל כדאי מאוד שמי שירצה לקשור את עיקרי הדברים, חשוב שיהיה לו. אז הצמח אין לב, אבל יש כוחות אחרים, שמניעים אותו. אז אחד, כוח מספר אחד, זה הכוח של מפל ריכוזים, גם אריאל כתב. זאת אומרת, מריכוז גבוה לנמוך, כמו שאנחנו מכינים משקאות מתוקים, אנחנו מניעים בעצם את התרכיז שלנו שיסתובב על פני כל הכוס. כלומר, אם אנחנו לוקחים כוס ושמים בתרכיז, אז התרכיז שלנו לא יישאר במקום אחד, אלא הוא יניע בתוך הכוס, אז אם זאת הכוס שלנו, וכאן יש לנו פה שהפכנו לכוס שלנו תרכיז, אז אחרי שכמה זמן, התרכיז התפשט על פני כל הכוס, מריכוז גבוה לריכוז נמוך, אבל זה לא קורה ההפך. הדבר השני שציינתם, זה על ידי תהליך שמערב אנרגיה, על ידי אוסמוזה, שזה אופן בררני של חלקיקים, לפי גודל חורים בקרומתה, ודבר נוסף, הזכרתם על ידי משאבות. משאבות אלו בעצם עברונים שנמצאים בקרומתה, ויכולים לשנות על ידי שימוש באנרגיה את מפל הריכוזים. וכתוצאה מכך יש לנו אפשרות להניע חומרים. דבר שלישי, אריאל ציין את זה וזה יפה מאוד, על ידי שינויי לחץ, כלומר מהפיוניות יוצאים מים, ידי מים, שיוצרים תת לחץ בצינורות. עכשיו, אלו חלק מהגורמים שיכולים להסביר כיצד צמחים מניעים חומרים. אז בואו נראה עכשיו את הדברים שיש לנו אחד לאחד. כולכן, אז אלונה, בואי תבחרי, תקריא לנו אחד מהם. אלונה, בואי תקריא את הראשון. אלונה? אני רואה את זה טיפה מטושטש.
אז אני אגדיר לך. אוקיי. עכשיו יותר טוב? כן. יופי. תקריא את הראשון. מפל ריכוזים מריכוז גבוה לנמוך. יפה מאוד. לתהליך הזה קוראים דיפוזיה. מצוין. אליאור, ברוך הבא. בוא תקרא את השני. אליאור? הלו? אליאור? הלו, גילד. בוא תקרא. כן, מה קורה? ברוך הבא, סוף כל סוף אתה נכנס. בוא, מה, מי, מה, מה, לא שומע אותך, מה, מי, מה, מה? סוף כל סוף אתה נכנס, בוא תקרא את השני, את השורה השנייה. אוסמוזה, אופן ברירני של חלקיקים לפי גודל חורים בקרום התא. כלומר, מה זה האוסמוזה הזאת? מה התפקיד שלה? לבדוק שלא נכנסים כל מיני חלקיקים שלא צריכים להיכנס. יפה מאוד, מצוין. ולהכניס את מה שצריך להיכנס, זה אנחנו מדברים על תנועה של חלקיקים שנעשים בתוך התא. נויה, שלוש. נויה, תיתנו? הייתה לפני רגע, נעמה. אריה, בוא תקרא את שלוש. על ידי משאבות, עברונים שנמצאים בקרום התא ויכולים לשנות, על ידי שימוש באנרגיה את מפל הריכוזים. יפה מאוד. וארבע, על ידי שינויי לחץ, כמו שאריאל אמר, מהפיוניות יוצאים ידי מים שיוצרים תת לחץ בצינורות. בעצם יש לנו ארבע מרכיבים שיכולים להוות לנו גורם איך הצמח מניע חומרים בתוכו. אז ראינו את ארבעת המרכיבים האלו, ואני רוצה עכשיו לחזור אל הסרטון שלנו ולהתמקד בדברים שמתרחשים בו. תוך כדי השיעור אני אשמח מאוד לשמוע את התשובות שלכם שאני אשאל אתכם אותם בצ'אט, אז תהיו בעניין. We are going to look at the transport systems in plants for moving food, water, and minerals around. We have a beating heart and circulating blood, but what do plants do? Cut a plant open and it doesn't bleed. So what happens instead? Plants have their own systems. They have a xylem, which moves water and solutes from the roots to the leaves, and a phloem, which moves glucose made in the leaves by photosynthesis and amino acids to the rest of the plant. Here are the xylem, and here are the phloem. Notice how the arrangement is different in the stem and the roots. The xylem and the phloem are found in groups called vascular bundles, and the position of these bundles. Both the xylem and the phloem are made up of rows of cells that form a continuous tube running the whole length of the plant. The xylem vessels are made of elongated dead cells that are impermeable to water and have walls containing lignin, a woody material. Because of this, xylem vessels are tough, which is why the vascular bundles in the roots are in the center. They help prevent the plant being pulled out of the ground. They are also more protected in the center. Whereas the stem has to resist being squashed and bent. And so it has the vascular bundles nearer to the edge to give the stem strength and support. The phloem vessels are made up of living cells. They transport sucrose and amino acids up and down the plant, depending upon where they are needed. Whereas in the xylem, the movement is just one way, from the roots up to the leaves. So we know that water and minerals go up the xylem, and amino acids and glucose go up and down the phloem. But how? In the second part of this video, we are going to look at the xylem and transpiration. אוקיי, אז ראינו עכשיו בעצם את הסיכום של איך נעים בתוך הצמח נוזלים שונים, וננסה לראות עכשיו קצת בתוך זה את המיקוד שיש לכל אחד ואחד מהמרכיבים. רגע. רוצה להגדיל את הרגע את הדף. או, יופי. עכשיו הוא גדל לאט לאט. אוקיי. אז ראינו שיש לנו שני, כמה מנגנונים, לא, זה כיוון הפוך.
אז ראינו שיש לנו כמה מנגנונים שיכולים להסביר לנו את התהליך של השאת חומרים בתוך הצמח. אז ראינו שיש לנו מפה לריכוזים מריכוז גבוה לנמוך, אוסמוזה, משאבות ושינויי לחץ. אני רוצה להסיף על החלק הזה, ובסופו של דבר המצגת הזאת תהיה מצגת מרכזית להסבר של איך נעים חומרים. התהליך הזה נקרא במושג, נקרא דיות. זה נקרא הכוח של דיות. דיות זאת אומרת עידוי מים, ולכן צריך לזכור גם את המושג הזה, שיהיה מושג מאוד מאוד מרכזי. המפל הריכוזים נקרא תהליך שהוא דיפוזיה, או סלש פייפוע בעברית. או דיפוזה או פייפוע. ולכן כאשר רוצים עכשיו לבטא את התהליך הזה ולהסביר אותם, אפשר להסביר אותם על ידי כך שמספרים, נותנים את מילות הקוד. דיפוזיה, עכשיו יש לנו דיות, נוסיף את זה אוסמוזה, עוד מושג חשוב, ודבר אחרון, על ידי משאבות. אז על ידי משאבות, הדגש פה זה על ידי שימוש באנרגיה. בסדר? זה שימוש באנרגיה שמאפשר לנו מעבר של חומרים, וזה על ידי משאבות. אז ארבעה מרכיבים, דיפוזיה, אוסמוזה, משאבות תוך שימוש באנרגיה, ותהליך של דיות שיוצר שינויים של לחץ. אלו המרכיבים העיקריים בתנועה של הצמח. שאלות על החלק הזה? טוב, אז אם אין לכם שאלות, אנחנו נעבור רגע לסרטון הבא. גילה. ואז אנחנו נבחן את זה. כן. אני די הגעתי באיחור. שלום וברכה, אור, בוקר טוב, צהריים טובים. אנחנו מדברים על מעבר החומרים בצמח בשני צינורות, שהוא צינור אחד שהוא נקרא שיפה, והשני שנקרא עיצה, ואנחנו מרחיבים על כל אחד ואחד מהדברים שאנחנו לומדים. אוקיי, והחומר הזה מקושר בקלאסרום? כן. אוקיי. את כל הדברים אתם יכולים לראות פה בקלאסרום, רגע, אני אשים פה את י"א מגמה, נשים את זה פה, אוקיי. כאן בעבודות כיתה, תחת הכותרת של הצמח, יכולים לראות צמחים, מבנה והובלה, אז זה נמצא כאן, כן? כאשר המצגת שלנו זה נקראת פיטופלנקטון, כחוליות, אנחנו מרחיבים את הדבר, אז זה גם אנחנו מוסיפים גם על הובלה בצמח וכן הלאה. זה הנושא שלנו. פיטופלנקטון, כחוליות, צמחים והמיוחד שבהם. זה הכותרת של המצגת הזאת. אז ראינו את השקופית, של דברים שמשמעותיים. ועכשיו אנחנו נכנסים, אחרי שראינו את הסרטון הראשון שהופיע אצלכם, היום שמתי לכם גם את הסרטון השני, יש גם סרטון שלישי, אם נספיק להגיע אליו מצוין, אם לא, אז אני אשים אותו לשיעור הבא. אנחנו רואים עכשיו את הסרטון השני שמופיע במצגת. So we know all about the xylem and the phloem. But now we need to know exactly how water and minerals move around the plant. You should already know about the structure of the leaf, but if not, watch this video to remind you. Let's have a look at transpiration and the xylem. Transpiration is the evaporation of water from the aerial parts of the plant, so the leaves and stem. התרגום האוטומטי לא כותב את המילה דיות, הוא כותב איזה נשיפה ושאיפה, אבל מדובר פה בתהליך שנקרא דיות, עידוי המים מהצמח. By water evaporating out of these parts, mostly the leaves, a suction pressure is created which draws up the water through the plant. This is called the transpiration pool. But what exactly happens in transpiration? Let's start at the roots. Roots have root hairs, giving them a large surface area for water absorption. Water passes in from the soil by osmosis, passing down the concentration gradient and into the root hair cell's cytoplasm, and then onto the xylem vessels. Water moves through the xylem vessels from the root to the stem to the leaf. Transpiration at the leaf causes a transpiration pull, and because water molecules are cohesive,
water is pulled up through the plant in the transpiration stream. As well as the leaf cells needing water for photosynthesis, water also keeps the cells turgid, which supports the plant. Inside the leaves, water is drawn out of the xylem cells to replace the water lost through transpiration. Because of the cohesive nature of water, which also pulls the water through the plant, as water leaves the xylem and moves into the leaf, it again pulls more water molecules behind it. But it isn't just about water. The transpiration stream also transports mineral ions that are dissolved in the water from the roots to the leaves. The transpiration rate isn't constant. There are many different factors that affect it. The environmental factors are similar to those that make you sweaty. The temperature, the humidity, but also wind and light intensity. Then there are also physical factors. אוקיי, עכשיו אני רוצה להתמקד בכמה מושגים שהובאו בסרטון. האם יש לו מישהו שאלה לגבי כמה מושגים שהובאו בסרטון? אם לא, אני אתן לכם את הדברים כמו שתכננתי. אוקיי. אז בואו נראה לרגע את הדברים שהבנו עד עכשיו. בואו ננסה לראות אם אנחנו עונים על השאלה. מהם החומרים הנעים בצינורות הצמח? אני מבקש לענות בפרטי, כדי שנוכל להמשיך. כל אחד יכתוב מהם החומרים שנעים בצינורות הצמח. היי יעל, ברוכה הבאה, זה יופי לראות אותך בשיעור. אליאור, יש לנו את הקבועים, את אריאל, את אור, את ליה שמתמידה וגם תנויה, ואלונה, ושני כמובן. אליאור ויעל די חדשים. אוקיי, עוד חומרים שני. שני הראשונה שעונה, מה איתכם? אלו חומרים, יופי אריאל, מצוין. ויש לנו שני חומרים אריאל, יש עוד אחד. או, בוא תכתוב גם אתה תשובה. ליה, נויה, קדימה. מה גילד? אני שאלתי שאלה ואת זה תכתבו בצ'אט הפרטי, מהם החומרים הנעים בצינורות הצמח? שאלה? אוקיי, שני, טוב, טובה, יופי. ליה מצוינת, יופי, נדע. אליו, פצץ, יפה. אבל יש עוד, יש עוד. אור, אתה כותב לנו מותק? אליו ממש בתשובות עם לי שם, כאילו. טוב, אליו, בסדר גמור. התשובה שלך מצוינת, ליה, אל תהיי הססנית, את בסדר גמור. אני כתבתי, אבל אליו... בטח שהיא מצוינת, גילד, אם העתיקה מני הרמאית הזאת, תמין? יש לה שכל, יש לה אייקיו של בוט. אני מבקש מאוד לא לדבר בצורה כזאת, זה לא נעים. בכיתה אני לא יכול להשתיק אותך, אבל פה זה נורא קל. אוקיי, ליאור, יפה מאוד, מצוין. טוב, יופי. כתבתם חלק מהדברים, ואני רוצה באמת לקחת את הדברים שאתם כתבתם. אור, אתה כותב לי, אני רוצה לקרוא גם את שלך. אור? כן, האמת שנכנסתי ורציתי כבר להיכנס לכמה מקורות מידע. אוקיי, סבבה. אז אתה מחפש בינתיים, 100%. טוב, אז אני רוצה לשתף אתכם בדברים שכתבתם, ואם יהיה לכם עוד דברים, אתם יכולים לפתוח מיקרופון ולהגיד אותם. בסדר? כי עכשיו אני לא כל כך רואה. אז בואו נכתוב את החומרים שיש לנו בתוך הצמח. אז כבר כתבתם את רוב החומרים שיש לנו בתוך הצמח, ואנחנו נרשום אותם כאן, עד שהמחשב, הנה עובד. אוקיי, אז קודם כל, נשנה לרגע את הכותרת, ואלו חומרים נעים בתוך צינורות הצמח, והתשובה שלנו, אלו חומרים נעים בתוך הצמח, אז יש לנו קודם כל, כמובן, את המים, שניים, יש לנו את המלחים שנקראים גם מינרלים, זה אותו דבר. ודבר שנוסף שהוא הגלוקוז. שלוש, שני הייתה חדשנית בזה וכתבה שיש לנו חמצן ופחמן דו-חמצני.
ובהחלט זה נכון. יש לנו חומצות אמיניות. יש לנו כמובן גם שמנים. מה שבונה את הקרומים של התאים זה שמנים, וזה חובה להסיע בהם את החומרים. יש לנו פה עוד תשובה. גלוקוז, מינרלים, אור מצוין, יופי, נהדר. כל הכבוד. אלו הדברים שראיתי שכתבתם, אם לא הזכרתי את אחד הדברים שאמרתם, תגידו לי. אז כמובן שיש לנו מים, והם באים מהשורשים. יש לנו מלחים ומינרלים, גם הם באים מן השורשים. כאשר מלחים ומינרלים, אמרנו שורשים. גלוקוז בא מהעלים, ולפעמים גם מהגיבול. אם הם ירוקים או יש להם איזושהי פעילות פוטוסינתטית, פחמן דו-חמצני מגיע מהעלים, מהפיוניות, וחומצות אמיניות ובאים תוצרי פעילות בתאים, שזה יכול להיות בכל מקום מתוך הצמח, וכמובן גם כאן תוצרי פעילויות התאים, וזה יותר מאפיין 5-6 בדרך כלל מה שקורה בעלי, אבל לא מחייב. אלו החומרים העיקריים, וכתבנו גם מאיפה כל אחד מגיע. אז יש לנו את השורשים, ויש לנו את העלים, ויש לנו את הפיוניות, שמתארות לנו חלק יפה של מעבר גזים. פיוניות, יש לנו תוצרי פעילות של תאים, וכמובן גם השמנים עם תוצרי פעילות של תאים. עכשיו, השאלה ששאלנו, אלו כוחות, ואז אמרנו שהכוחות הם דיפוזיה, אוסמוזה, שימוש באנרגיה ודיות. אני רוצה להוסיף פה עוד כוחות, וזה חשוב מאוד להביא אותם, והכוח הזה, הכוח הזה שאני רוצה להוסיף, הוא כוח שנקרא קוהזיה. והשני, אדהזיה. אוקיי, זה שמות קצת מפחידים. מה זה קוהזיה ומה זה אדהזיה? אז קודם כל, למדנו את המילה הלטינית, שימו לב, קו, זה אומר משהו שאנחנו כבר יודעים אותו. שיתוף. מי יודע מה זה קו? בשיתוף. טוב מאוד, אריה, נכון. קוהזיה זה משיכה בין מולקולות. המים, מי שזוכר, זה קשרי מימן. אבל אין צורך לזכור את המושג הזה הכימי, אבל מי שזוכר אותו זה מבורך. זה קשרי מימן בין מולקולות המים. והדגש פה בין מולקולות המים. והמשיכה היא משיכה חשמלית. אדהזיה זה משיכה לדופן הצינור. והתהליך הזה נעשה גם באופן מפתיע, גם על ידי קשרי מימן. כדי שנבין את הכוחות שנקראים קוהזיה ואדהזיה, אם היינו במעבדה אז הייתי מראה לכם ניסוי, אבל כאן אנחנו נוכל רק לתאר משהו שאנחנו מכירים אותו כתופעה, ונראה אם אנחנו גם יודעים לכמת את התופעה הזאת. אוקיי? וזה מדוע דף נרטב, שזה חלק ראשון, ויש גם חלק שני, שתכף אנחנו נשאל אותו בהמשך. אז מדוע דף נרטב? למה דף שצרים דף הוא נרטב? איזה סיבה יש לדף להירטב? אוקיי, יפה. כי נוצר קשר בין תאים, שזה מה שמרכיב את הדף. את התאים האלו, כמו שאמרת, יש להם תאים שבעצם הם לא חיים,
תאים לא חיים, זאת אומרת, אז נדייק את זה בין דופנות התאים, התאים שהם מכילים חומר שבוודאי שמעתם עליו, נקרא צלולוז, לא צלוליטית, צלולוז, שזה החומר שעוטף את התאים, בעברית קוראים לזה תאית. זה אותו דבר, זה אותו שם של חומר. אז נוצר קשר בין דופנות התאים לתאית, דופנות התאים הבנויים מסוכר, ואנחנו יודעים שסוכר נמס במים, וכמו שאמרה שני, נוצר קשר בין דפנות התאים, לא דופנות, אלא דפנות התאים, הבנויים מסוכר, לבין המים. אז אנחנו יודעים שסוכר נמשך למים, וזה יכול להסביר לנו את הכוח שנקרא אדהזיה. כלומר, למה הם נמשכים לאדהזיה? למה מולקולות המים נמשכות לתאים? זה מכיוון שיש לנו תאים שמכילים תאית, שזה צלולוז, והוא בנוי מסוכר, וסוכר מושך אליו מים. את זה אנחנו מבינים, והקשרים הם קשרי מימן. זה לשאלה מספר אחת. שאלה מספר שתיים, זה מדוע המים מטפסים בנייר רטוב. למה המים ימשיכו ויתפסו בנייר הרטוב כלפי מעלה? ואין להם שום סיבה, אין להם לב, זה בכלל לא יצור חי, זה כבר משהו מת. איזה סיבה יכולה לגרום למים לטפס כלפי מעלה? אז אם אנחנו רוצים לדעת איזה סיבה, אז אנחנו נחזור לרגע לשקופית הקודמת, שבו כתבנו את הסיבות שלנו, ומה שאתם צריכים לעשות בצ'אט, זה לבחור את המספר 1, 2, 3, 4, 5 או 6, כדי לענות על השאלה שכתבנו כאן, מדוע המים מטפסים בנייר רטוב? אני אשים את זה בצ'אט, ואני רוצה לשמוע את התשובות שלכם. אז השאלה היא עכשיו בצ'אט. ואתם בוחרים, את התשובה או 1, או 2, או 3, או 4, או 5, או 6. מדוע המים מטפסים בנייר רטוב? תכתוב בבקשה תשובה. כל אחד כותב מספר. אריאל, אור, אלונה, יעל, ליה, הלו, someone there? הלו? גלעד, מה צריך כאילו? יש לכם שאלה בצ'אט, טוב. אתם צריכים לכתוב מספר, או 1, או 2, או 3, או 4, 5, או 6. טוב, אפשר לראות אתכם רגע במצלמות? אתה סגרת את השיתוף. אני יודע, כי אני רוצה לראות אתכם במצלמות. מה קורה, גלעד? אני קורא, ואף אחד לא עונה. אני אצלך, מה, רשמתי. אני ולישה, אנחנו פה ביחד. או, איזה כיף. קפסולה? תראה, יכול להיות ששנינו חולים, קרא לזה איך שאתה רוצה. אוקיי. אור, אני אשמח לראות אותך גם כן. תשאירו דלוק, אור. ליאור, תשאיר דלוק. לא הייתי בשיעור כי קלית התקשרה אליי, אז כבר ניצלתי את זה למזוג לי אוכל, תוך כדי שהיא דיברה איתי, אז אני... מוטי, סבבה, 100%. נויה ויעל, אפשר לראות אתכם קצת? ליה? יש. תראו בן אדם, איזה כיף. טוב לראות אתכם.
יעל, אפשר לראות אותך? מזמן לא ראיתי אותך. אוקיי. אז ראיתי כמה תשובות. יעל, נשמח מאוד לראות את זיו פנייך. טוב. אלונה, מה את אומרת? איזה כוחות יכולים להיות? 1, 2, 3, 4, 5 או 6? אני אעתיק את זה לצ'אט, שיהיה לכם אפשרות גם לענות את זה בצורה שאתם לא רואים את השקופית, שאני רואה אתכם. אז קיבלתי תשובה יפה מאלי אור, מליה, מנויה, וגם מאור. ואריאל, עוד לא ראיתי אותך כותב, ולא את יעל. כי אני לא זוכר מה זה כל מספר, אתה קיבלת את השיטה. גלעד, התשובה שלי טובה בכלל? מה זה? התשובה שלי טובה בכלל? כן, תשובה שלך טובה, טובה מאוד. אוקיי. אז מי שרוצה לחבות מצלמות, יכול, אבל תענו לי בבקשה. אוקיי, אז אני ראיתי פה כמה תשובות, ואני רוצה עכשיו לקחת אתכם לתשובה הנבחרת, ובואו נעשה את זה בשיטה של השלילה. אוקיי, נלך למפל ריכוזים. מפל ריכוזים זאת אומרת שצריך להיות שינוי בריכוז של המים, וכשאנחנו רוצים לשנות את הריכוז של המים, יש לנו בעיה. מדוע המים מטפסים בנייר? יש לנו בעיה. אין כל כך ריכוזי מים בצמח. אז לכן אנחנו צריכים לבחור משהו שיעלה לנו. אז אני הולך לשקופית ומנסה עכשיו לבחור מה התשובה היותר מדויקת. בגלל שהדף הוא, אתה מרטיב אותו בנקודה מסוימת למטה, ואז עולה למעלה בגלל ש... איפה שאתה הרטבת אותו למטה, באותה יחידת שטח, נגיד, אותה יחידת שטח הגיעה לנפח מקסימלי של תפוסת מים. של כוח שיגה, נכון. אבל השאלה היא מה גורם להם לעלות בכלל. אז מפל ריכוזים. לא, אין ריכוזים. אפשר לציין את מה שאני רשמתי? כן, כן, אני אציין תכף, רגע. אז קודם כל, מפל ריכוזים לא יכול להיות. למה? כי אין ריכוזים. זאת אומרת, אין מפל ריכוזים, לא מתאפשר. כלומר, השיטה הזאת לא ייתכן. אז שינוי... כי בדף אין ריכוז. רק שנייה, רגע. אין מים ואין ריכוז של מים. אז הדבר הזה לא ייתכן, ואני רוצה עכשיו להתייחס לתשובות אחרות, אבל לפני כן, ברשותכם, איפה זה? הוא אומר, מכיוון שכוח החיבור המולקולרי גדול יותר מכוח המשיכה, ואני רוצה לפרט את מה שאתה אומר, עוד רגע נגיע לזה, אתה צודק. אוקיי, אוסמוזה. אוסמוזה, לפי חורים בקרום התא. אז כמו ששני אמרה, בכלל מדובר על דפנות של תאים שהם מתים. אז אין בכלל קרום של תא. אז אוסמוזה לא ייתכן, כי אין קרום של תא בדף, אלו תאים מתים. אין קרום התא, פשוט התאים מתים. משאבות. האם יכול להיות שיש משאבות? אז כמובן גם לא. למה? כי התאים מתים. זאת אומרת, הסבר לשתיים של אוסמוזה לא יכול להיות, וגם לא יכול להיות תהליך על ידי שימוש באנרגיית, כי התאים מתים. שינויי לחץ מפיוניות לא ייתכן. למה? כי שוב, התאים מתים בנייר. אז שוב, הסיבה הזאת לא תיתכן גם בשלב הזה. עכשיו בואו נלך לדברים האחרים. כשאמרנו שנוצר קשר בין דפנות התאים הבנויים מסוכר לבין המים, קראנו לתהליך הזה, סליחה, לא אדזיה, וכן, זה היה אדזיה. נכון? זה אדזיה. אז זה נמשכות לצינורות המים. אז אפשר להסביר למה זה נרתב, אבל למה זה עולה, אז זה שילוב של אדזיה וקוהזיה. כלומר, כל התשובות האלו הן תשובות לא נכונות. כלומר, אנחנו לא מקבלים אותם כתשובות, מכיוון שאו שהתאים מתים, או שאין כזה דבר שנקרא ריכוז. לכן, מה שנשאר לנו זה בעצם תשובות 5 ו-6, כמו שכתב
אליאור, וכמו שכתב, כן, כמובן נסע איתו יחד לשם, וראיתי גם את זה מליה, ונויה גם כן כמדומני. אז באמת התשובות של קוהזיה ואדהזיה, אלו הדברים שעוזרים במולקולת המים לטפס כלפי מעלה. אז בואו נראה מה עשינו השיעור. השיעור אנחנו צפינו בסרטון, שהתפקיד של הסרטון היה לחשוף אותנו לאיזה חומרים קיימים בצמח, ובסרטון השני התוודענו לכך שיש חלקיקים שנעים בתוך הצמח, על ידי כך שיש תאים מתים, כלומר הצמח מייצר תאים והורג אותם מהר, כדי לאפשר זרימה של מים, והזרימה של המים נעשית על ידי קוהזיה, כלומר מולקולות המים מושכות אחת לשנייה, ועל ידי תהליכי הדזיה. בואו נסתכל עוד הפעם בסרטון כדי לראות את הכוחות האלו, וזה פחות מהיום. אז יש לנו כניסה של מולקולות המים. From the roots to the leaves. The transpiration rate isn't constant. There are many different factors that affect it. And moves into the leaf. מה שאנחנו רואים זה שמולקולות המים נמשכות אחת לשנייה. זה נקרא תהליך קוהזיה. זה שהן נרטבות קצת, זה נקרא אדהזיה. זה שהן נרטבות קצת, זה נקרא תהליך קוהזיה, ויש לנו בעצם שני תהליכים האלו מתרחשים בו זמנית. כדי שנהיה ברורים מה זה כל אחד אומר, אני ארשום את זה כדי שיהיה ברור. שמולקולות אחת מושכות את השנייה, זה קוהזיה, וזה שהן נרטבות בהתחלה, זה נקרא תהליך אדהזיה. אז ככה, קודם כל, זה מה שהרחבנו השיעור, אני מבקש מכל אחד ללא יוצא מן הכלל, שהשקופית המשמעותית ביותר בשיעור תהיה אצלכם, שזה השקופית. כן, השנייה, רגע אור, שנייה. שהשקופית המרכזית של הכוחות שיש בתוך הצמח, שזה 1 עד 6, שזאת השקופית שתהיה אצלכם במחברת בסיכום השיעור. כן, אור, בבקשה. רגע, הציון בכלל של שהוא גדול יותר מכוח המשיכה הוא רלוונטי, נכון? אתה צודק שיש גם נושא של כוח המשיכה, לא התייחסתי אליו מכיוון שהוא... לא בא עכשיו בסדר, אבל נכתוב את הדברים שכתבת, שאמרת, ואם מותר לי לציין, אריאל אמר את זה קודם, ולא הגבתי, כיוון שזה חלק שאנחנו נדבר עליו יותר מאוחר. אבל אתה בהחלט צודק שיש גם כוח שנקרא כוח המשיכה. אופלה, ברח. אז יש לנו גם כוח המשיכה שהוא מושך כלפי מטה. אז תודה רבה למי שהצטרף, הצטרף בזמן. לצערי, הרבה הצטרפו מאוחר מדי, מסיבות אלו ואחרות, אני לא נכנס. יש כאלו ששיתפו פעולה וישפו, כל הכבוד לאריאל, לשני שדעיקה ועשתה דברים יפים, וגם לאור וליאור שגם כן ניסה, ויעל ולי הקבועות שמגיעות, וברוכה הבאה ליעל. טוב, אלונה לא שראיתי אותה עכשיו לאחרונה, אבל תאר לעצמי שהיא גם כן פעלה. אז להתראות לכם, מחר יש לנו שעתיים ולא שלוש, בגלל שכולם לומדים מרחוק. בסדר? אוקיי, גלעד. ביי, גלעד. יום טוב. ביי, גלעד. ביי, גלעד. שלום, שלום. כן. שלום, שלום. המשך יום טוב, גלעד. תודה רבה.